ושלום לפרופסור איתן גלבוע. שלום אירן. מומחה לתקשורת ולארצות הברית מאוניברסיטת בר אילן, חוקר בכיר במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. ואתה יודע, אנחנו נתחיל אולי באמת מהנקודה הזאת, ממעמדו של דונלד טראמפ, ואנחנו רואים רשימה ארוכה של בכירים בימים האחרונים שמתבטאים נגד טראמפ, בכירים מתוך המפלגה הרפובליקנית, בין היתר סגן הנשיא מייק פנס לשעבר, שאומר שהוא לא יצביע לטראמפ, וויליאם בר, שר המשפטים של טראמפ, בולטון, שהיה שגריר לאום. עד כמה הסחף הזה באמת מעניין את טראמפ, או שמבחינתו זוהי הביצה שצריך לייבש? בדיוק כך. אני חושב שזה לא מרתיע את הבוחרים הטראמפיסטים, מפני שכל האנשים האלה, כל מי שאויב של טראמפ, כל מי שהוא מבקר אותו, אז הוא בחוץ. אז הדברים שלו לא נחשבים. ולכן זה טראמפ הוא כמו טראמפ, לא חושב שזה מטריד אותו יותר מדי, ואני לא חושב שהטראמפיסטים מתייחסים לזה יותר מדי. ועד כמה ההתבטאויות שלו בנוסח מרחץ דמים באמריקה, עד כמה זה מטריד את האוהדים שלו? גם זה לא כל כך מטריד את האוהדים שלו, אבל נכון אמרת קודם, וגם נתן אמר בשיחה הקודמת, שאתה מחבר את טראמפ עם מרחץ דמים, ישר חושבים על ההתקפה לבניין הקונגרס ב-6 בינואר 2021. נכון. כי טראמפ לא חושש מאלימות, ו... במקרה הזה הספציפי, זה באמת, הוציאו את הנושא מהקשרו, כי הוא דיבר באמת על תעשיית המכוניות, הוא מנסה לדבר על הפועלים, על הצווארון הכחול, שפעם היו ממש בכיס של המפלגה הדמוקרטית, והיום זה לא המצב, אבל זו באמת אמירה מאוד קיצונית, ויש לא מעט אנשים בצד השני, מפלגה דמוקרטית, שחושבים שטראמפ מוביל למלחמת אזרחים בארצות הברית. השיח הוא כזה קיצוני, הוא חמור יותר ממה שהיה אי פעם בעבר, כך ש... ויש כל מיני מיליציות שיש להם נשק, אני חושב שזה עניין שצריך כן לחשוב עליו. כן, ומי שעוד מעלה הילוך בהתבטאויות שלו, זה ראש הממשלה נתניהו. שמענו את הדברים שהוא אומר גם ל-CNN לפני שעה קלה, גם הבוקר בישיבת הממשלה, דברים שלא נאמרו בעבר כלפי האמריקנים, כלפי ממשל ביידן שמאבד את המצפון המוסרי שלו. כן, תשמע, אני חושב שהוא עושה טעות חמורה. אני לא חושב שצריך להשיב לטענות ולביקורת של ביידן ואנשיו עין תחת עין, ולהשתמש באותן מטבעות לשון. היחסים בין ארצות הברית לבין ישראל אף פעם לא היו סימטרים. ארצות הברית היא מעצמת על, ויש לה הרבה אינטרסים ושיקולים. אני חושב שהפעם באמת יש חיבור שהוא לא טוב לישראל, בין השיקולים הענייניים לבין מערכת הבחירות, שבה ביידן מותקף על ידי גורמים בתוך המפלגה הדמוקרטית שלו, המוסלמים, הפרוגרסיביים והצעירים. יש איזה שילוב של הדברים האלה, אבל ישראל תלויה לגמרי בארצות הברית, בנשק ובהגנה דיפלומטית, בארגונים עוינים כמו האום. מספיק שלא תטיל וטו פעם אחת במועצת הביטחון, שנמצא בצרה צרורה. ולכן, כאשר ראש ממשלת ישראל ואנשים בממשלתו משמיעים הצהרות בוטות נגד הנשיא, ועכשיו נגד צ'אק שומר, שנשא נאום מאוד יוצא דופן, ביידן הוא הנשיא הפרו-ישראלי אולי האחרון בבית הלבן. וצ'אק שומר הוא התומך הכי גדול של ישראל בקונגרס. כשאתה שומע מהם ביקורת, יותר טוב שתניח קצת את הקול שלך, מפני שאתה תלוי לגמרי ברצונם הטוב, ואם לא יהיה לך תחמושת, לא תוכל להיכנס, לא רק שלא תוכל להיכנס לרפיח, לא תוכל לנהל שום מערכה רצינית שאולי מחכה לך בדרך מול חיזבאללה. מצד שני, אומר נתניהו, אתם רבותיי חותרים תחת מעמדו של ראש ממשלה מכהן במדינת ישראל, ואתם מנסים בעצם לבצע איזה סוג של הפיכה מרחוק בישראל. אתם מזמינים את בני גנץ ומייחסים לו, נותנים לו יחס כמעט של ראש מדינה. אתם בוחשים בעניינים שלנו. יכול להיות שיש משהו אולי בהתנגדות של נתניהו, ואולי בניסיון לייצר איזה סוג של הרתעה נגד הנשיא האמריקני. איראן. נתניהו האחרון שיכול לדבר להתערבויות הדדיות, זה שהוא התערב בצורה מאוד בוטה בבחירות לנשיאות ארצות הברית ב-2012,
הוא תמך במיט רומני. אתה זוכר שהזמין אותו לארץ וקיבל אותו פה בעקבות מלאכים, וזה היה נגד אובמה, ואחר כך הוא תמך בטראמפ נגד הילרי קלינטון, ואחר כך בטראמפ נגד ביידן. הוא באמת האחרון שיכול לדבר על התערבויות. אבל יש כאן באמת, ארצות הברית מרגישה, אני חושב שבגלל התלות המקיפה הזאת והמוחלטת הזאת שעליה דיברתי קודם, שארצות הברית לא מרוצה מההתנהלות של הממשלה בכמה נושאים חשובים. אני חושב שהנושא הכי חשוב זה החזון הזה המדיני למזרח תיכון. זה לא רק ניצול המערכה בעזה, אלא גם הרעיון הזה שאפשר להגיע להסדר כולל בסכסוך הערבי-ישראלי, להכניס את סעודיה לתמונה ולגבש הסכם שלום כולל. אני חושב שזה באמת חזון יותר מדי מרחיק לכת ואולי קצת תמים. אבל בכל זאת אני חושב שהם מרגישים שמצד אחד החמאס הכשיל את המהלך הזה בהתקפה שלו על עוטף עזה, ועכשיו נתניהו מכשיל את זה כאשר הוא לא שומע, הוא לא מוכן להזין ולשקול אפילו את ההצעות שלהם למען מהלכים יוצאי דופן ודרמטיים בסכסוך הישראלי ערבי. תגיד, מה עומד מאחורי בליץ הרעיונות של נתניהו עכשיו בתקשורת האמריקנית? CNN, ממש עכשיו בעודנו משוחחים, ראש הממשלה מתראיין לרשת פוקס, רשת ידידותית הרבה יותר. מה זה ניסיון לדבר לליבם של בני העם האמריקני נגד המנהיג שלהם? בדיוק. כן, אני חושב שהוא מרגיש בלחץ. כל ההצהרות של הימים האחרונים, יש פה הסלמה, ציינתם חלק ממנה, הסלמה של התייחסויות כלליות לממשלה, חוסר סביעות רצון, ואחר כך זה הפך להיות התקפה אישית על נתניהו, וביידן ואנשיו תוקפים את נתניהו, זה שהוא באמת מאוד לא פופולרי דווקא במחנה שלהם, במחנה הדמוקרטי. וכל צד כנראה מדבר יותר ויותר לבייס שלו, ביידן מדבר לבייס שלו, נתניהו מדבר לבייס שלו, כל אחד מנסה לערער במידה מסוימת את המשוואה הזו שאני עכשיו מדבר עליה. זהו, שאלה אם נתניהו מדבר לבייס שלו, שהוא מנהל פה איזה שיח פנים אמריקני שאנחנו אולי לא בהכרח חלק ממנו. איראן, לנתניהו יש בייס גם בארצות הברית, הטראמפיסטים, וזה אלה שתומכים בישראל, שזה שוב, מבחינת הבית הלבן, הם חושבים שמה שנתניהו עושה זה הוא מתעלם מביידן כדי שטראמפ בסופו של דבר ינצח, ואז תחזור תקופת הזוהר של תקופת הכהונה הראשונה של טראמפ יחד עם שנתניהו ראש הממשלה והכל ישוב על מקומו בשלום. אני חושב שזה לא יקרה, ואני מקווה שזה לא נכון גם, כי צריך כן עכשיו כן להתחשב ברצונות ובקשות אמריקאיות, מפני שביידן ושומר הם אוהבים של ישראל. הם מדברים מדם ליבם, והם חושבים שמה שנתניהו עושה זה פוליטיקה פנימית. הם שומעים גם מה שקורה פה, פוליטיקה פנימית שמפריעה לישראל להשיג את לממש את מטרות המלחמה. ישראל הייתה רוצה לפעול ברפיח, ואמריקנים מאוד מתנגדים לעניין הזה. השאלה אם יש דרך אמצע, אם יש דרך ביניים בסיפור הזה של רפיח. כן, אני חושב שכן. ושוב אנחנו עוזרים לתשובה של נתניהו, כי נתניהו אומר, יש לנו תוכניות, השארתי את התוכניות, וזה נשמע כאילו מחר אתה נכנס לרפיח, כשאנחנו יודעים שאין דבר כזה כרגע, ובכלל המלחמה עברה בעזה לעצימות נמוכה, זה מה שאמריקאים רצו, זה כבר מתנהל כמה שבועות. וזה גם ככה מרגיז אותם במידה מסוימת. אני חושב שיש פתרון, בכלל, כל ההתנצחות הזאת ברמה של תקשורת והדלפות מזיקה לשני הצדדים, וצריך את הדברים האלה לבין בחדרים סגורים. אני חושב שמה שצריך לעשות ברפיח צבאי, זה פחות או יותר מה שישראל עושה עכשיו בחלקים אחרים של עזה, כלומר לנהל פשיטות, כי להעביר את השני מיליון או משהו פלסטינים שנמצאים שם, עזתים שנמצאים שם, זאת הסיבה שממשל ביידן מתנגד לפעולה צבאית מסיבית ברפיח. ואתה שומע, שמעת, שידרתי רק לפני כמה דקות, שזו גם העמדה של קנצלר גרמניה שולץ. גם הוא מדבר על כך, וגם הוא מדבר על כניסה לרפיח היא בעיה, וגם הוא מדגיש את הפתרון של שתי המדינות, שזה נראה החזון הזה אחרית הימים, אחרי עזה, אחרי... טוב, אין ספק שישראל נמצאת תחת לחצים לא פשוטים. פרופסור איתן גלבוע, מומחה לארצות הברית מאוניברסיטת בר אילן, חוקר בכיר במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון, תודה רבה. תודה רבה, אירן.